שלום, שמי קלאודיה. רציתי לשאול אתכם שאלה. אתם חושבים שאתם עדיין יכולים להשתנות? אתם חושבים שהחיים שלכם עולים כלפי מעלה או כלפי מטה? ובכן, אני מאמינה שכן. אני מאמינה שאנחנו יכולים להתפתח ולגדול גם בגיל 90. נכון שהבן שלי, בן 18, אמר, אמא, אני כבר גמרתי, יש לי אישיות מוגמרת. זהו, אין לי אפשרות לשנות. אבל זה לא ככה. אנחנו באמת יכולים לגדול ולהתפתח וללמוד על עצמנו וללמוד על העולם דברים. והעולם הוא ממש מקום של כיף, מקום של התנסות, מקום שאפשר לגדול בו ואפשר לחוות את הדברים. נכון, נפגענו בעבר, נכון, יש לנו כל מיני שריטות, אבל גם אותם אפשר לשנות, גם אותם אפשר לפתור. אני מצאתי את הכלי הזה, באמת אחרי המון חיפושים, הכלי של דמיון מודרך. הוא חודר ממש לתוך המוח, הוא חודר לרבדים הכי עמוקים, והוא משנה את התפיסה שלנו, הוא משנה את התפיסה הלא מודעת. יש לי איזשהו תדר מיוחד, וכשאני עושה את הדמיון המודרך לאנשים, ממש משהו נפתח בהם. אז אני מזמינה אותך, מזמינה אותך, בואו תתנסו. זה דבר פנטסטי. תודה רבה.